בוקר טוב, חזרה בניו יורק וחזרה לעבודה. אז הנה אנחנו באתר בנייה שלנו, היו עשו הרבה התקדמות בתקופה שלה הייתי. הנה זה הולך להיות הפיר של המעלית, הכל הולך להיות יציקת בטון, בגלל זה כל כך הרבה ברזל. הפיר של המעלית גם משמש לחיזוק של הבניין, לרעידות אדמה ודברים כאלה, אז הכל יהיה חתיכת יציקת בטון כמו שצריך. והתחלנו קצת את העבודות ברזל, אז הנה. בעיקר כרגע עסוקים בחיזוקים לבניין, אז הנה מוט תמיכה אחד, והנה בצד השני יש, או, רגע איפה האצבע שלי, הנה מוט תמיכה השני, וכמובן שמעל אנחנו כבר נעלה לראות, מעל עושים בימים, הבימים מחזיקים את התומכים בבניין ובקומות, על מנת שנוכל להעמיס עליהם משקל. בסך הכל אנחנו הולכים לבנות עוד שתי קומות, אז הולך, המשקל הולך לעלות מתוך, סליחה, שלוש קומות, אז מתוך שתיים. אז מה שאנחנו מקבלים זה, הנה, ננסה לראות, או, הנה, בים מאוד מאוד גדול, או, הנה האצבע שלי, הנה בים אחד מאוד מאוד גדול. אם תסתכלו מאחורה, נקבל עוד שניים פה, והם בעצם תומכים במשקל הנוסף שאנחנו מוסיפים על הבניין. אז זהו, הנה האתר שלנו. אוי, חטפתי מכה ברגל. מתכוער, איך הקסדה? חשוב, בטיחות מעל הכל. והנה האתר שלנו, נחמד לחזור.